מבצע 1+1 על רע על הגוף? לא תודה. משפחות חיות בישראל ללא גישה קבועה למזון איכותי ומזין. מעל 100,000 ילדים מדלגים על הארוחות, לא אוכלים אוכל בריא. לזה קוראים חוסר ביטחון תזונתי. אוכל זה לא פריבילגיה. אוכל הוא הזכות הכי בסיסית. אז איך הגענו למצב שכל כך הרבה אנשים חיים בחוסר ביטחון תזונתי? כל ממשלה שתקום כאן חייבת לפני הכל לדאוג למזון בריא ונגיש לכולם. ממשלה שדואגת למוצרי מזון איכותיים ובמחיר בר השגה לכל מי שחי באי ביטחון תזונתי? זה מבצע שאני מוכנה לעמוד מאחוריו. 350 מיליון שקל מתקציב המדינה יבטיחו ביטחון תזונתי למשפחות שאין להן. מועמדות, מועמדים לכנסת, תבטיחו ותקיימו.